אני קצת כאילו הייתי כזה בשוק במהלך הפגישה, כי הרגשתי כולי מצפה כזה למין, אתה יודע, כמו הורוסקופ כזה, שעונים לך על מספרים, ופתאום כאילו זה היה כל כך אני בפנים, כאילו באמת, את קראת אותי בצורה, סתם שתביני, לפני איזה חודש-חודשיים הייתי אצל מתקשרת ששילמתי לה איזה 900 שקל, והרגשתי שאני כאילו באותה חוויה, כאילו היא קראה אותי כזה, את מבינה? אז בא לי שתביני כאילו את הערך כאילו של מה שאת עשית לי עכשיו, כאילו זה לא היה סתם מספרים, את גם הבאת משהו עם אינטואיציה, כאילו ככה אני הרגשתי, שאת לא פשוט זורקת לא יודעת, מה שמלמדים שם על המספרים, הרגשתי שאת ממש מכוונת את זה אליי, והרגשתי שהנשמה שלי ממש שמחה תוך כדי המפגש, שכאילו זה דברים שכל הזמן הולכים בתוכי, ואת פשוט כאילו סידרת לי אותם עכשיו, כאילו ממש. כאילו, לא, באמת, אני תוך כדי אמרתי לך, וואי, תקשיבי, את מדהימה, כי זה כזה, זה דברים שממש הייתי צריכה לשמוע עכשיו, ממש ממש ממש, וכאילו, באמת זה מפתיע, השיחה לעומת איך שדמיינתי את השיחה, כאילו, המספרים לעומת, וואו, כמה זה באמת זה היה כל כך אני מה שאת אמרת עכשיו, וזה מצחיק שאנחנו צריכים לפעמים בן אדם אחר, כדי שהוא יאיר לנו בפרוז'קטור על דברים, כי החיים כל כך עמוסים, ואתה רגיל כבר להקשיב לכל מיני דברים בחוץ, ופתאום מישהו בא וכזה נותן במה לקול הפנימי שלך בצורה מאוד כזה, ול-DNA כאילו הנפשי שלך, וזה מה שאת עשית עכשיו, כאילו את ממש כזה הבאת את הקול הזה הפנימי שלי, והרגשתי גם בשיחה שכאילו משהו בי צוחק כזה בפנים, כאילו משהו כזה מזדהה ברמות כזה, את יודעת, כאילו, כן, וגם יש היום כל כך הרבה תוכן בחוץ של עזרה עצמית, והוא לא נוגע בך, וכאילו אני הרגשתי עכשיו כאילו הלכתי לעזרה עצמית פרימיום, כזה שכאילו מדויק בשבילי כזה, ובאמת אני אומרת לך שכאילו שווה כספית לגמרי, כאילו צריכה להפיץ את זה, כאילו את לא יכולה לוותר על זה.